אנחנו נעשה עכשיו מדיטציה לכבוד ראש השנה. תבחרו לכם נושא, אחד או שניים, שמאוד חשובים לכם ואתם רוצים שהשנה הקרובה אתם תתמקדו בנושא הזה. אני שוב מזכירה. לבחור נושא, בשלב הראשון נחשוב על כל ההקשרים ביחס לנושא שעוצרים אותנו. אם זה דפוסי מחשבה, רגשות, כישלונות, חוויות שעברנו, אנשים שקשורים לנושא. כל הדברים שאנחנו מרגישים שחוסמים אותנו להגשים את הנושא הזה בחיים שלנו. אז בשלב הראשון אנחנו פשוט מנקים את כל ההקשרים. ואחר כך מאוד חשוב השלב השני לדייק בוויז'ן שלנו. מה אני רוצה? איך אני רוצה שיהיה הנושא הזה? מה אני רוצה שיקרה בשנה הזאת שזה יתגשם? ומה בשבילי נחשב ההתגשמות של הנושא הזה? בצורה הנעלה ביותר. אוקיי? ובסוף אנחנו גם ניכנס לתקשור, שבו אנחנו נהיה בשקט וננסה לקבל מסרים. אז בואו, אז תבחרו נושא ואנחנו נתחיל. אז לשבת בנוח. תשחררו את כל המחשבות. תגידו לעצמכם שאתם מוכנים לוותר, לשחרר, להרפות. אתם מאפשרים להדרכה שהכי נכונה לכם, שתוביל אתכם בדרך הנכונה ביותר. אתם מוגנים, אתם מודרכים. תנשמו עמוק. פעם שנייה לנשום עמוק. ופעם שלישית לנשום עמוק. ולהרגיש את הדופק. תתחברו לקצב הפנימי שלכם. שימו לב לנשימה. להרגיש את הגוף, את השרירים. תרגישו את כפות הרגליים. את השוקיים, ירחיים. תרגישו את הבטן, את האיברים בחלל הבטן, את החזה, את הגב. שחררו את הכתפיים, השכמות.
תרגישו את הידיים עד קצות האצבעות. את הפנים, את האיברים בפנים. תרגישו את כל הגוף שלכם. תנסו להרגיש איפה יושב המתח. מקומות שהם דחוסים, כואבים אולי. תראו את המתח כמו ענן אפור. כאילו שאתם מוכנים לוותר, לשחרר, להרפות. תשבו את כל המתח החוצה לתוך כדור של אור, כמו צינור, כמו שואב. תרפו כמה שיותר, תנו לעננים האפורים לצאת. שתרגישו יותר הקלה בגוף שלכם. לא להתאמץ, רק להרפות. תנו למתח לצאת. שחררו את הכדור למעלה למעלה, ליקום, להדרכה. תאפשרו לעצמכם להיכנס לשקט. נספור מ-10 עד 1. ולאט לאט תרגישו רגועים ונינוחים יותר. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. כל בסדר. תרגישו איך מהאינסוף מגיעה אליכם קרן אור לבנה. ואור נכנס לשקרת הכתר, מאיר אותה בצבע לבן. אור יורד לעין השלישית, ממלא אותה בצבע סגור. אור יורד לגרון, ממלא את השקרה בצבע הכחול. אור נכנס ללב, ממלא את השקר בירוק ובברוד. האור יורד למקלעת השמש, ממלא את השקר בצבע הצהוב. האור יורד לשקרת ההרה, באזור הטבור, ממלא את השקר בצבע הכתום. האור יורד לבסיס, ממלא את השקרה בצבע אדום. והאור ממשיך לאינסוף. ומלמטה תזמנו קרן אור אחרת שעולה. והאור נכנס לשקרת הבסיס. מחזק את הצבע האדום, תרגישו בקרקעית האגן. דום חזק, בוהק, של יציבות, של הגשמה. של הצלחה.
והאור עולה לשקרת הערה בטבור, ממלא את השקר בכתום. אנחנו לראות, להרגיש את הכתום באזור הטבור. והאור עולה למקלעת השמש, מחזק את הצרור. והאור עולה ללב, מחזק את הירוק והוורוד. והאור עולה לגרון, מחזק את הכחול. והאור עולה לעין השלישית, מחזק את הסגול בתוך הראש, תרגישו. תחוו את הסגול. והאור עולה לקטר, הקודקוד, נמלא אותו בצבע לבן. יכול להיות שתרגישו מין תחושות בכתר בראש שלכם. בסדר. האור יוצא מהכתר. תרגישו איך הוא ממלא כדור של אור מולכם. תראו את האור מולכם. ואל תוך האור הזה, תזמנו את הנושא שאתם רוצים להגשים, לשפר, להצליח בשנה הקרובה. אתם הולכים לראות את זה כמו נושא, תמונה או מילה, לא משנה. דמיינו את הנושא הזה מולכם בתוך כדור של אור. תחשבו, מה עוצר אתכם ביחס לנושא הזה? מה מפריע לכם? מה חוסם אתכם? כל דבר כזה תראו בתוך כדורי אור קטנים שאתם משחררים למעלה למעלה ליקום להדרכה. אם זה אמונות, אם זה רגשות, אם זה ניסיונות, כישלונות, אם זה חוויות שחוויתם ביחס לנושא, אם זה דפוסי חשיבה שיש בכם שעוצרים אתכם מלהגשים את הנושא. תחשבו כל מה שמפריע לכם. בכל כדור כזה אתם אומרים, אני מוותרת, אני משחררת, אני מרפה. תתנו לכדורים לעלות למעלה. תנקו את הנושא שלכם. מכל ההקשרים השליליים שעוצרים אתכם. סיימו.
תראו בתוך הכדור הזה את הנושא שאתם רוצים להתממש. מה אתם רוצים? איך אתם רוצים שיראו החיים שלכם בשנה הזאת? נמיינו את התמונה הנעלה ביותר בתוך כדור האור. תבקשו לאחד את שקרת הבסיס הרוחנית עם שקרת הבסיס הפיזית. אני מאחדת בתוכי את כל האנרגיות שלי לשלמות אחת. תבקשו אהבה רוחנית משקרת הבסיס. תרפו, תאפשרו לעצמכם לקבל. ותשלחו את האהבה הרוחנית משקרת הבסיס בתוך כדור האור עם התמונות הנעלות. תרפו, תאפשרו לעצמכם לקבל. תבקשו לאחד את שקרת הערה הרוחנית עם שקרת הערה הפיזית. תבקשו אהבה רוחנית ממרכז השקרה. אני מאחדת בתוכי את האנרגיות הרוחניות והפיזיות שלי לשלמות אחת. תרפו כמה שיותר, תאפשרו לעצמכם לקבל אהבה רוחנית. אנרגיה אלוקית טהורה ממרכז השקרה. תראו איך משקרת הערה אתם שולחים את האנרגיה הזאת גם לתוך כדור האור שלכם עם התמונות הנעלות. תרפו, תאפשרו לעצמכם לקבל.
תבקשו לאחד את מקלעת השמש הרוחנית עם מקלעת השמש הפיזית. אני מאחדת בתוכי את האנרגיות הרוחניות והפיזיות שלי בשלמות אחת. תבקשו אהבה רוחנית ממרכז השקרה. תרפו, תאפשרו לעצמכם לקבל. שלחו את האנרגיה האלוקית הזאת לכדור עם התמונות הנעלות. תרפו, תאפשרו לעצמכם לקבל. תבקשו לאחד את שקרת הלב הרוחנית עם שקרת הלב הפיזית לשלמות אחת. אני מאחדת בתוכי את האנרגיות הרוחניות והפיזיות שלי. בשלמות אחת אני מבקש את האהבה הרוחנית, אנרגיה אלוקית טהורה ממרכז השקרה. תרפו את הגוף כמה שיותר. תאפשרו לעצמכם לקבל. תשלחו את האנרגיה הזאת למרכז כדור האור עם התמונות הנעלות. תרפו ותקבלו. תבקשו לאחד את שקרת הגרון הרוחנית עם שקרת הגרון הפיזית. אני מאחדת בתוכי את כל האנרגיות שלי לשלמות אחת. תבקשו אהבה רוחנית ממרכז השקרה. תרפו, תאפשרו לעצמכם לקבל. שלחו את האנרגיה הזאת למרכז כדור עם התמונות הנעלות. תבקשו לאחד את העין השלישית הרוחנית עם העין השלישית הפיזית. אני מאחדת בתוכי את האנרגיות הרוחניות והפיזיות שלי לשלמות אחת. תבקשו אהבה רוחנית, אנרגיה נקייה אלוקית ממרכז השקרה. תרפו, תאפשרו לעצמכם לקבל. ותשלחו את האנרגיה הזאת לכדור עם התמונות הנעלות. תרפו,
של צ'קרת הכתר שלכן רחבה, מוארת. תרגישו שאתם נכנסים לתוך הכדור ועולים איתו למעלה למעלה, כמה שיותר גבוה להדרכה. שתרגישו שאתם מוכנים, תתקשרו. תנסו לקבל מסר. תנסו להבין. תגידו שאתם מוכנים להרפות, לוותר, לשחרר. אתם מאפשרים להדרכה שהכי נכונה לכם, שתוביל אתכם בדרך הנכונה ביותר. אתם מברכים את השנה הקרובה בהצלחה, בהגשמה, בעשייה חיובית. תהיו ברוכים.
אז אני מאחלת לכולנו שתהיה לנו שנה טובה, ושבאמת יהיה לנו רק טוב, ונעשה את המדיטציה הזאת לכמה שיותר, באמת כדי להביא לנו הרבה אושר לחיים, והצלחה וסיפוק והגשמה, ושיהיה רק טוב. שנה טובה שיהיה. שנה טובה, מוטילה, לכולם.